כאן יותר נחמד, איך היה עם המצלמה שלנו? האמת שקצת חששתי בהתחלה. לא ידעתי גם איך אנשים יגיבו אליי כשאני אכנס עם המצלמה, אבל היה נורא כיף. כן, אמרת לי, אני אדבר לעצמי, זה נורא מוזר, אבל עשית את זה כמו גדולה. היה נורא כיף. אז בואו נראה. קדימה. יאללה. בוקר טוב. היום יום חמישי, ושבוע אופנה מתחיל ביום ראשון. האמת שאני קצת מתרגשת. בדיוק חזרתי משבוע אופנה במילאנו, והיה לי עמוס בעבודה, אבל אין כמו שבוע אופנה בישראל. היום זה יום של מדידות, עמוס במדידות. יש קצת קרייסס עם הסמלה, כי יש לרדת מדרגות, אז מה
את יפה, אלוהים. עולים לתצוגה. אוקיי, זה בגובה כזה. צריכות לרדת מהבמה. זה המדרגות. כרגע הן מקופלות למעלה, אבל תכף זה ירד. אם תיפול במדרגות, כוכב השבוע. זה מה שקורה בבקסטייג', נוקרים, אנשים צריכים אחד של השנייה. חם פה, תרתי משמע. מוטי, תעלה אותנו. חם בפלסטינה. טעוניה עם בגד ים והיא סובלת. אבל אני עם קפוצ'ון. אז תורידי. לא, אבל כאילו לא נעים שאני חצי ארובה. כולם לבושות. חברים, התחלנו. אני רוצה, יש פה מדרגה, אז להיזהר. אוקיי.